חדשות ספורט יום שלישי, 21 ביוני, יוני סטויאנוב ישחק בקבוצת הפועל באר שבע, הוא שחק בקבוצות המקצועניות הבאות, הפועל הרצליה והפועל כפר סבא. נאחל למגן יוני סטויאנוב הצלחה, למגן יוני סטויאנוב הצלחה, הוא בן 21, נאחל לו המון בהצלחה בקבוצת הפועל באר שבע. כדורגל, כדורגל, ג'וש כהן העריך את חוזהו בקבוצת מכבי חיפה. נאחל המון בהצלחה לג'וש כהן שעריך את חוזהו בקבוצת מכבי חיפה. כדורגל, איתמר ניצן צפו להיות שוער מכבי נתניה. כדורגל, נבחרת ישראל הצעירה, נבחרת ישראל הצעירה וגרלה בפלייאוף על העלייה לאליפות אירופה, בפלייאוף על העלייה לאליפות אירופה מול נבחרת אינגלנד. מול נבחרת אינגלנד המשחקים יהיו בין התאריכים 19 בספטמבר ל-27 בספטמבר, כאשר המשחק הראשון יהיה בחוץ באירלנד, ואת הגומלין תארח נבחרת ישראל. ואת הגומלין תארח נבחרת ישראל. אז ישראל הוגרלה בפלייאוף על העלייה לאליפות אירופה לנבחרות צעירות, כל מה שאני מדבר זה לנבחרות צעירות מול אירלנד. עד כאן חסמת.